ביום ראשון יעלה הצעת החוק של יואב קיש וחברי כנסת נוספים להחלת הריבונות ביהודה ושומרון. אדוני ראש הממשלה, הגיע הזמן, מרכז הליכוד אישר את זה, כל המפלגות בקואליציה בעד זה, תן את האור הירוק להתקדם כדי שנגיע למקום הרבה יותר טוב בריבונות על ארצנו. בחצי שנה הקרובה זאת המשימה המרכזית, החלת ריבונות ביהודה ושומרון, שאם לא כן, אני לא בטוחה שיש לנו אותם בממשלה הזאת. ג'אן וחל מציג אותי, שימון ללקין. כן, תכף גם אני אציג אותך בשם שימון ללקין. חבר הכנסת יואב קיש הציע הצעה להכיל את הריבונות הישראלית על יהודה ושומרון, ההצעה עלתה בוועדת השרים. ומה קרה? מה קרה שימון, אתה הפרשן המדיני שלנו, ראש הממשלה בלם את ההצבעה הזאת, הוא אמר שכדאי לחכות ולעשות את זה בתיאום עם ממשל טראמפ, מה שאומר שייתכן שזה ייקח עוד כמה וכמה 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 וכמה. תגידי, יכול להיות שממשל טראמפ זה בעצם שם קוד נגיד למה שקורה באזור? כן. נגיד, בלי קשר, אני בטוח של איזשהו קשר, הבשורה שהתבשרנו השבוע, שיהיה טיסות מהודו, אני רואה את איתה מרשם, מכין כבר את המצ'טות, שיהיה טיסות בין הודו לישראל הלא חוזר. האם יכול להיות שכשנתניהו אומר ממשל טראמפ, הוא בעצם מתכוון ערב הסעודית, לירדן, למצרים, לאזור, והוא אומר, אני צריך להכין פה, הדבר הכי חשוב בעיניי זה איראן. לא שאני נגד, כמובן, אני בעד. שאלת אותי להסביר את המדיניות, את הצד של נתניהו. אבל השרים לא מקבלים את עמדתו. שימון, שימון, שאלתם מה נתניהו, שימון. מה אתם חושבים שנתניהו נגד? לא, לא, אתה שהקמת יישובים לפני 20 שנה, מוכר אדמות קודש עכשיו, בשביל טיסה להודו לשעתיים. לא מכרתי כלום, לא מכרתי כלום. לפני חצי דקה, אתה חיבקת את אדון צודרי, ואמרת לו, אה, יש כאן איזשהו ניגוד אינטרס. בוא נגיד שאתה אולי גם קצת בוא, שמעון, שמעון, בוא נגיד את האמת. אם זה לא היה נתניהו, הוא פרשן אותו, הוא לא הבן שלו. פרשן אותו, אבל אם זה לא היה נתניהו, שמעון היה יושב כאן יחד איתי ואומר, ראש ממשלה שמאלני, ראש ממשלה שגורר אותנו. במקום להגף, במקום להגף את טראמפ מימין, נתניהו... אולי יש לו סיבה, אבל איתמר, אבל איתמר, זה אתה לחשוב. איתמר, יכול להיות שהוא עושה פה משהו חכם? שמעון, אתה יודע מה אני חושש? אתה יודע מה אני חושש? שכל הטפטופים שאמרו לנו כאן, בחצי שנה האחרונה, שיכול להיות שמישהו לוחש לטראמפ, לא, לא, אל תעביר את השגרירות לירושלים, לא, לא, אל תהיה קיצוני, זה נתניהו. אני בעד הסיפוח, ואני אגיד לך מסיבה אחת פשוטה למה אני בעד הסיפוח. למה הגיע הזמן באמת להעמיד למבחן מציאות, גם ישראלית וגם בינלאומית, את כל הסיפור הזה של לשלוט על עם אחר. הגיע הזמן, זה הרי ייצור את החיכוך הזה. אני לא חושב שמישהו מתכוון לספר מחר את הכל. סודרי, לא מתכוון. מדובר על גוש עציון. ואני רוצה לתת לכם סקופ. אני רוצה להעמיד את זה למבחן. יכול להיות שזה בסדר. אל תוציאו מכלל אפשרות. כך איתמר, כך. שאחרי שכל מה שאתה עושה לראש הממשלה ויורד עליו, דווקא בקדנציה הזאת פתאום יספחו משהו כמו מעלה אדומים. סבבה? אתה יודע מה? יש לי ניחוש. ככל שהחקירה תתקדם, יכול להיות שתהיה לנו אמירה כזאת, ואני בעד. אוקיי. אני רוצה... אני רוצה... אתה בגלל ש... אני בעד. מבין האנשים האלה יש לך את הדמיון הכי מפותח. סליחה. יכול להיות. כן. זה פוגע? נורא מעלי משהו. אנחנו נפגענו שנינו פה. מה לעשות? יש כאלה שיש להם דמיון. עכשיו אני מת לדעת מה רץ להם בדמיון, אבל לא משנה. תשמע, אני אהבתי מבחינה נרטיבית דווקא את ההכרה האמריקאית בירושלים כבירת ישראל, כי זה כאילו אתה מוציא איזה משהו מהדיון, אתה משנה את הכללים של המשחק. אני חושבת שיש איזה משהו באמת בהחלת הריבונות הישראלית על יהודה ושומרון, שיש לזה השלכות מעשיות יומיומיות וזה, כאילו להגיד, בואו את כל הדברים שחשבנו שזה לא יעלה על הדעת, ותמיד היינו מכניסים אותם לתוך הדין נתקעים, שוב ושוב ושוב באותה נקודה, אולי זה יביא תועלת. ולמה לא עושים את זה? לא עושים את זה כי מספיק שישבנו בשטח כבוש או משוחרר אוכלוסייה זורה, עכשיו נחיל את החוק איך שנוח לנו, זה לא יביא לנו הרבה, זה יבוא לא טוב בממד הבינלאומי של בנימין נתניהו, זה חשוב, כי יש לו גם אחריות וסמכות, לא כמוך, זה הכל, שום דבר לא קרה, מה קרה? ויואב קיש, אני אגיד משפט אחד, הוא מקדם את הצעת החוק הזאת, תגמור קודם כל את החוק היותר חשוב של הסדרת ערוץ 20 וכל הזה, זה הרבה יותר חשוב מהצטחייה, הרבה יותר חשוב.